למה אני מברך את כל בוקר ברכות השחר, חוץ משאר התפילות שאני מתפללת כל יום? ומה יש בו? היום אני אסביר. שמי ג'סיקה מדין, ופה בערוץ שלי ביוטיוב אני עוזרת לאנשים להגיע לדרגה גבוה יותר במודעות. אני משתפת איתכם את הטיפים ואת הלקחים שלמדתי בחיי, וגם את הטיפים ואת הלקחים שאני לומד כל יום בחיי. אני מזכירה לכם שוב, שמי שלוחץ על הכפתור מנוי במספר המאה, הוא יקבל ממני מתנה חינם, וגם המשלוח חינם אין כסף. רק לחצו על הכפתור מנוי ותהיו מספר המאה. לא עיכוב, בואו נתחיל עם הסרטון של היום. פירוש המילים של ברכות השחר, פירוש המילים של ברכות השחר, ולמה אני מברכת אותו כל בוקר בכוונה. היום אני אסביר למה. כמו שאמרתי כבר בסרטונים שלי הקודמות, שכל בוקר כשאני קמה, אני לא קמה מהמיטה עד שאני סופרת מינימום של 30 ברכות שיש לי בחיי. ואז כשאני קמה, אני לא נוגעת בפלאפון שלי, במכשיר הסלולרי שלי, עד שאני מברכת ברכות השחר. למה אני עושה את זה? מה יש? מכשיר סלולרי, למה לא? למה לא לראות מישהו ששלח לי מסר בפייסבוק או באינסטגרם או באימייל? למה לא לבדוק? על זה דיברתי כבר לפני כמה ימים, אבל למה לא לחזור על מה שדיברתי לפני כמה ימים על הנושא הזה? אני מצאתי וחקרתי את העניין גם, וראיתי שאם אנחנו סופרים ומסתכלים על הבעיות של כולם כבר הדבר הראשון בבוקר, אנחנו לא יכולים לתפקד ולראות את החיים שלנו מאותו מבט שהיינו רוצים לראות אותו. בגלל שלפעמים אנחנו מקנאים באחר, כשאנחנו מסתכלים על הפוסט שלהם בפייסבוק או במקום אחר ברשתות החברתיות, ולפעמים אנחנו דואגים יותר מדי. וכשמתחילים את היום עם דאגות, כל היום ממשיך עם דאגות. אבל בוא נדבק לנושא של היום, ברכות השחר. פירוש המילים של ברכות השחר. בוא נתחיל עם הברכה הראשונה. כן? אשר יצר את האדם בחכמה. אתם תראו מה שיש, כמה עומק יש בברכה הזאת. כן? ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר יצר את האדם בחכמה וברא בו נקבים חלולים. שמתם לב איזה מתנה יש לכם? יש לכם חוכמה, יש לכם נקבים חלולים כדי לעזור לגוף לתפקד. הכרתם פעם תודה על הטובה שיש לכם? אתם מכירים אולי איזה בן אדם אחד בחיים שלכם שלא היה לו נקבים שעבדו כראוי וחלולים שעבדו כראוי? כמה הם סבלו? גלו אל ידו לפני כיסא כבודך שאם יפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם. אתם יודעים כמה קשה ובן אדם לא מתפקד כראוי אם נסתם אצלו הנקבים? אי אפשר להתקיים. אלוהים הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות.
וגם הברכה של אלוהי נשמה, אני דיברתי על הברכה הזאת כבר כמה פעמים. יש לנו נשמה טהורה. אלוהים בראה, יצרה, נפחה בנו. אתם יודעים כמה אני מרגישה טובה כשאני מברכת את הברכה הזאת? אני מרגישה שנתנו לי חיים, קיבלתי נשמה. ואני עכשיו רוצה לדלג לברכות השחר, המשך של ברכות השחר, לדלג לברכות. אשר נתן לסחבי בינה להבחין בין יום ובין לילה, גם לסחבי הוא נתן את החוכמה. הוא ברא אותנו פרי מזל שאנחנו לא עבדים, שלא עשני עבד, הוא ברא אותנו פרי מזל שאנחנו לא עבדים. פוקח עברים. חשבתם פעם על המתנה שיש לכם שאתם יכולים לפקוח את העיניים שלכם? כשאתם קמים בבוקר, מלביש ערומים. יש לכם בגדים שאתם יכולים ללביש את עצמכם. זה מתנה. חשבתם על המתנה הזו? מתיר אסורים. הכרתם פעם מישהו שהיה אסיר? בכלא? לא פשוט. זוקף כפיפים? זוקף כפופים. הוא זקף אותנו שאנחנו עומדים כפוף. שאנחנו לא עומדים כפוף, אנחנו עומדים ישר. זה גם מתנה. שאלוהים דרך היקום ניתנה לנו המתנה הזאת. רוקה הארץ על המים. וואו. מתנה. ספרתי פה עוד מתנה. אלוהים רקה הארץ על המים. הוא עשה לנו את כל צורכנו, כל צורכנו. יש לנו אוכל כשאנחנו קמים בבוקר. יש לנו רגליים כשקמנו בבוקר. הוא הכין מצעדי גאוור. הוא הכין את המצעד של הבן אדם. חשבתם פעם על זה? ליאומן כי סופר. הוא נותן ליעף, הוא נותן ליעף כוח. אנחנו ברים מזל. הוא מעביר מהעיניים שלנו את השינה. הוא תנומה מאף אפנו. זה ברכה מדהימה. צריך להכיר טובה, להכיר תודה שיש לנו את כל המתנות האלו. לא לקחת את זה כדבר מובן מאליו. אני, מאז שהתחלתי לראות את המתנות שיש לי, ולא כדבר מובן מאליו, החיים שלי מתחיל להמריא. היום דיברתי עם החברה שלי, היא סיפרה לי איך שאלוהים שולח לה כספים. היא מברכת, היא מאמינה, והיא כולה תקווה באלוהים, והוא שולח לה כספים. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה מאמין, אתה בן אדם מאמין, כן, כן, בוטח באלוהים, הוא ייתן לך. לפתוח באלוהים וגם ביקום שלו. ברא יקום. והוא ברא את היקום במציאות שאי אפשר להכחיש אותו. מדענים כבר דיברו על היקום. אתה לא יכול להכחיש את המציאות של היקום. המציאות שלו, של עצמו, של אלוהים, הוא ברא בצורה שיש אנשים שלא יאמינו שהוא קיים בכלל. בסדר. אין לו בעיה שאנשים לא יכירו בו. הוא לא אגואיסט, הוא לא נזקק לאף אחד שיכיר בו. אני מתחיל לצחוק, יש כאלה אנשים שחושבים שאלוהים נזקק לכבוד ונזקק לאחרים שיכירו בו. יש אנשים מדומיינים שיש להם כזה מציאות של אמונה. רק אלוהים רצה שכולנו נכבד אותו, שנשק
איך אומרים? שאנחנו ננשק לו את היד. לא, אלוהים הוא לא כזה. הוא לא צריך שתאמין לו, לא צריך שתאמין בו. הוא רוצה שתמצא אותו לבד. זה הכי כיפית. זה המסר שלי היום. אם אהבתם את הסרטון, למה ללחוץ על כפתור לייק? ובבקשה לשתף את הסרטון הזה עם החברים שלכם ברשתות החברתיות. בכיף. בכיף. תרגישו בו כיף. למה לא? ואם אתם עדיין לא מנויים אצלי, למה ללחוץ על כפתור מנוי? דבר פשוט וקל. אני שולחת לכם המון המון אהבה והמון המון איחולים טובים. ואיחול יום ושאר יום טוב. מחר אני מוסרת סרטון על הסדרה התשיעי. כשעברתי את השינוי שעברתי. אנחנו כבר בשנת 2010 נגיע מחר. אני חושב, עדיין לא יודעת, כל יום אני מחליטה. אני אוהבת כשאני, כל פעם כשאני עושה את הסרטון, אני אוהבת להחליט באותו יום, בבוקר, באותו בוקר. אז אתם תראו מחר באיזה יום, באיזה שנה, אני אדבר על הנושא הזה. להתראות בסרטון של מחר.